מודין, ערב טוב קל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. ברשות המרא דאתרא, שככה קיבל אותי בסבר פנים יפות, הרב הקדוש, הרב אליהו אלחרר, ברשות הקהל הקדוש, ברשות הבן, רב הקהילה, הרב אברהם אלחרר, השם ישמרו ויחיהו, ברשות משפחת פירון שהזמינו אותי לשיעור הזה, לעילוי נשמת הבן, כן, ו... יחיאל בן דינה, ושזה גם אמרנו שגם זה החודש הזה, זה השלושים, וגם הסבתא שלך, האמא של רוזה בת, שרה, בסדר. קהל קדוש. השם ישמור אותך מתוק. קהל קדוש, בימים כאלה קשים, אני מכילה שאני נראה ככה, אני בימים קשים בעצמי שמרגיש לא טוב במיטה, הייתי יומיים מרותק במיטה, מיום שישי עד צאת השיעור הזה כמעט, כמעט ובפעם השנייה בחיי ביטלתי שיעור תורה, הייתי ממש על הפנים. ואני קצת רוצה לשתף אתכם במשהו אישי, ממש לפני שאני מתחיל את השיעור. אין וירוס, לא יודע, בדקתי אפילו בדיקת קורונה, כלום. שום דבר. לא יכול לקום מהמיטה. מרוסק, השרירים, העצמות, חום עולה ויורד. הייתי יומיים, שבת כזו לא עברתי אף פעם. לקום מהמיטה היום, רק תפילה להשם שיעיר אותי, שיקים אותי לשיעור היום. ובדרך לכאן, עם כל הכאב ועם כל הצער, אתה שומע עוד דברים, ואמרתי, אני מקבל על עצמי לא לענות את הטלפונים, לא לשמוע דברים, זה ריסק אותי, אני מודה. זה העומס, הסיפורים הקשים, אני מאוד רגיש, אני מודה, זה כנראה איפשהו גמר אותי. כל החודשיים האחרונים, שלוש, אני רק בבתי אבלים של הורים קוברים ילדים, ושל ילדים קטנים, יתומים ויתומות, אלמנות, קשה. אני מאוד רגיש, אני מודה. אני גם ככה בקושי ישנתי כל התקופה האחרונה, אני בקושי אוכל. אני השמנתי מחוסר שינה, באמת. קשה להתמודד עם כל מה שאתה שומע. רגע לפני השיעור הסכמתי לקבל שיחה אחת, וגם השיחה הזאת של ילדה בת 14 שקברה אבא לפני 3-4 ימים. קשה לה, היא אומרת לי, מה, אני אתחתן בלי אבא? ועם זה נכנסתי לשיעור היום. אז סליחה שאני ככה מפיל עליכם את ה... משתף אתכם בצער שלי. אז החלטתי על שיעור היום. והשיעור עליו שאני אדבר, הוא גם קשור לתשעה באב, כמובן, קשור לחורבן, אבל יותר מהכל קשור למה שאנחנו צריכים להאמין, ואולי גם לשמוח עם כל הצער הזה. ועל מה אני מדבר היום? מודיעין, הרב הקדוש, ברשותך. אנחנו נמצאים בתקופת חורבן. אנחנו נמצאים בימים קשים, י"ז בתמוז, עד הימים האלה, היום הזה. אנחנו תשעה באב. אנחנו בימים מאוד מאוד לא פשוטים, בימים מאוד מאוד קשים. גם היום כתוב בשלמה המלך בקהלת, מה שהיה הוא שיהיה, ואין חדש תחת השמש. אין חדש תחת השמש. השנאת חינם שהייתה ובעקבותה נחרב הבית, יש אותה בדיוק היום. אתה יוצא לרחובות של העיר, אתה שומע את הלך הדברים, זה שונא את זה, זה מקלל את זה, זה מתאהב את זה, זה לא סובל את זה, זה חוסם את זה, זה סוגר את זה, זה קורה בשמות לזה. אתה רואה דווקא בימים האלה, בימים הקריטיים האלה, למי שקצת באקטואליה, ולדעתי רובנו פה קצת אקטואלים, לכל מה שקורה, שהולך לעבור החוק של עניין עילת הסבירות, אז הקולות רק נשמעים יותר עגומים, הקולות נשמעים יותר עם שנאה. אנחנו פה עם אחד משוסע לגמרי, זה הסיבה שנחרב הבית, וזה הסיבה
שלדעתי גם ייבנה הבית, כי מכאן אנחנו נצא להבדיל מהשיעור הזה, להבדיל בין טוב ורע, לדעת מתי לשבת ומתי לקום, מתי להגיד לעצמנו, כמו היום בשיעור, די, מספיק, הגענו לאיזה מצב של כבר אי אפשר יותר, יש רע ויש רע מספיק, הגיע הזמן שנעצור, הגיע הזמן שנגיד, טוב, יש רע בחוץ, זה נראה משתלם. רבותיי, זה לא משתלם. אף אחד בסוף לא ישתלם לו הרע. אולי היום זה נראה טוב, זה נראה הכי טוב, אבל מרע לא יוצא טוב. בסוף על הכל משלמים. הקדוש ברוך הוא לא שוכח. כל אומר שהקדוש ברוך הוא ותרן, יוותרו מאב. קהל קדוש, דווקא בימים האלה, דווקא בזמן הזה, דווקא בימים שלנו, האלה הקשים, אני רוצה ככה לומר לכם, באמת בכאב גדול, היה חשוב לי הקדמה הזאת. למה? גם פה אנחנו מתאבלים, גם פה שומעים על מקרים קשים, ודווקא פה השיעור הזה הוא חיזוק באמונה גדול מאוד למי שמחשיב את עצמו עדיין יהודי, כולנו פה כאלה יהודים. אומרת הגמרא בסוף מסכת מכות, רבן גמליאל, רבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע בן חנניה, מהלכים בדרך, ושמעו כל המונה של רומי בריחוק 120 מיל. אומרת הגמרא, הם שמעו את הזעקות, הם שמעו את הדיבורים, הם שמעו את הלך הדברים של מה שהולך בחוץ. אומרת הגמרא, והתחילו בוכים. הם שמעו את זה והתחילו לבכות, אוי ואבוי, לאן הגענו? לאיזה תוהו ובוהו הגענו, לאיזה חרפה הגענו, לאיזה גועל נפש, לאיזה אוי ואבוי, לאן הגענו? אבל היה אחד, אומרת הגמרא שם, שמתוך ששלושתם היו בוכים, היה אחד שהוא היה משחק, היה אחד צוחק. קראו אותו רבי עקיבא. אומרת הגמרא, שאלו שלושתם את רבי עקיבא, עקיבא, ומפני מה אתה משחק? למה אתה צוחק? אתה לא שומע מה הולך להיות? אתה לא שומע מה קורה? אתה לא שומע איך הם מדברים עלינו, איזה גזרות? אתה לא שומע איזה קושיים, איזה תהפוכות? אתה לא שומע דמוקרטיה? אתה לא שומע את החרטה? אתה לא שומע את השקר? אתה לא שומע שהפכו את היוצרות? אתה לא שומע מה קורה? אתה צוחק? אנחנו בוכים? אומרת הגמרא, והיה ממשיך שוחק כשהם בוכים. ממשיך לצחוק רבי עקיבא, לא ילד, רבי עקיבא. אומרת הגמרא, אמרו לו, רשעים צוחקים, רשעים עלינו מתכננים. ואנחנו עבדי השם, אנחנו עבדי השם, עובדים את הקדוש ברוך הוא בוכים, אלה שונאי התורה, המלחמה פה זה לא ימין ושמאל, אין פה מלחמה כזאת, המלחמה פה זה דת או אנטי דת, להיות פה יהודי, או להיות פה נוצרי, להיות פה גוי לכל דבר. זה המלחמה. זו המלחמה. זו המלחמה היחידה פה, שלא יעבדו עליכם, שלא ישקרו אתכם. יש פה מלחמת דת. האם תהיה פה דת ישראל, או לא תהיה פה דת ישראל? וזה מה שאומרת הגמרא סוף מכות. הם צוחקים. הם יש להם זמן להתהלך, תהלוכות, עומדים, צוחקים, בוזזים. ואנחנו עמלי תורה, מתקשים, קשה לנו, מתייסרים. אתה שומע מה קורה בחוץ, רבי עקיבא, אתה שוחק. אומרת הגמרא, הם היו בוכים, רבי עקיבא שוחק. זו גמרא אחת. משהו פה לא מובן. קהל קדוש, אתם לא תאמינו מה אתם הולכים לשמוע. אבל תקשיבו, תאמינו. זה מחזק אותי כל פעם מחדש שאני לומד את הגמרות האלה. זה נותן בי תקווה, ועם כל העצבות והכעס והצער שיש פה, זו התקווה היחידה שלי, אני בטוח שאחרי השיעור הזה, היא גם תהיה שלכם. יש עוד מעשה, יש עוד מעשה. וככה אומרת הגמרא, הגיעו לירושלים, להר הצופים. כל המגיע שולחן ערוך, כותב, כל מי שמגיע לירושלים להר הצופים, מה חייב לעשות? קריאה. אומרת הגמרא, הגיעו וקרו בגדיהן. הגיעו להר הבית,
ראו שמהר הבית, מקודש הקודשים, יוצא שועל. הרי מי שלמד קצת יודע ששועל זה התמה שבתמים. יש הקודש של הקודשים, שהר הבית זה קודש הקודשים, ויוצא משם תמה שבתמים. זאת אומרת, יש תמה ויש תמה של התמים. שאתה רוצה להגיד למישהו שהוא נוחל, מה אתה אומר לו? על איזה שועל אתה. אז גם לתמאים יש את התמה של התמאים, וזה השועל. והרי מי שלא נכנס, מי שנכנס לקודש קודשים, לא קדוש, לא יוצא משם. והתמה שבתמה יוצא, ראו את זה רבותינו. וכך אומרת הגמרא, הרי למעט כהן גדול, ביום הכיפורים. הרי איך אפשר להיכנס לשם? איך אפשר להיכנס לקודש? ואם אתה כבר נכנס, ואם אתה לא קודש הקודשים, אתה לא יוצא משם. אומרת הגמרא הקדושה, אי אפשר להיכנס לקודשי הקידושים, הקודשים. אפילו מלאך לא יכול להיכנס לשם, אומרת הגמרא. ראו את זה רבותינו, איך לקודש קודשים נכנס תמה מטומה ויוצא צוחק, שועל צוחק. אומרת הגמרא, התחילו כולם לבכות. יש פה סימן לא טוב. אם הגענו למצב שבקודש, שבקודשים, הכניסו את התומה הכי גדולה, והתומה מחייכת, יש פה משהו לא בסדר. אתה יודע, בהתחלה שהיו מצעדים, אז התחילו בתל אביב, וזה נקראת עיר החטאים. ואז הביאו אותה לעוד כמה ערים, אמרו, עד ירושלים. בירושלים זה לא יקרה. למה? הר הבית, כותל, עיר הקודש, עיר הבירה. ולא רק שזה נכנס לכאן, זה נהיה חודש שלם. זאת אומרת, אתה רואה את כל התומה שיש בירושלים, ואלה שמתעסקים בתומה שוחקים, ואלה שמתקדשים בתוך ירושלים, מתענים ובוכים. אתה רואה אנשים חרדים באמת, לא מעזים להיכנס להר הבית? כמה זרקתי על זה אצל האברכים אצלנו בכולל? כמה זרקתי על זה, הרב אברהם היקר? זרקתי, אמרתי, רבותיי, חרדים אתם, מה זה אידיאולוגיה? מה זה הדבר הזה? מה זה הבושה הזו? הרב עובדיה, גדולי עולם, לא נכנסו לשם. מה זה הדבר הזה? ואתה רואה היום, עולם הפוך ראיתי. אומרת הגמרא, לקודש הקודשים, נכנסים תמאים שבתמאים ויוצאים צוחקים, וגדולי עולם בוכים. אומרת הגמרא, וכשכולם בוכים, היה אחד משחק. רבי עקיבא צוחק. רבנו, מה יש לך? למה אתה צוחק? אמרה התורה, ממה אתה משחק כשאנחנו בוכים? אמרו, מקום ועזר, מי שמתקרב למקום הזה, והוא לא קודש, יומת. ואתה רואה שהוא לא יומת. אתה רואה שהתמה שבתמה משחק אחרי שיצא משם והיה שם, איך אתה, סימן לא טוב לישראל. המשיך אומרת הגמרא רבי עקיבא, לשחק. רבותיי, שני מקומות שקצת בראש לא נתפס, גדול עולם שמשה רבנו שמע שהוא יקבל תורה, נבעל ונפל אחורה, אמר, אם יש אותו, למה לי? כולם בוכים וזה נורמלי וזה שוחק. קהל קדוש, יש עוד גמרא אחת שאדבר על רבי עקיבא, ובזה ניכנס לשיעור, בעזרת השם, שיהיה עם מלא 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 תובנות. הגמרא בסנהדרין קוף א', אומרת הגמרא, כשחלה רבי אליעזר הגדול, נכנסו תלמידיו אליו לבקרו, ואמר להם, חמה עזה בעולם. עזה, יש דין גדול בעולם, חמה עזה בעולם. רמז להם שאני הולך מכאן. אני לא נשאר פה, זה הרגעים האחרונים שלי, על ערש דווי שכב. עכשיו, בכל בר דעת יודע, גם לשני הגמרות הקודמות, שהבאנו, כל בר דעת יודע, כשאתה רואה רשע צוחק וצדיק בוכה, אז אתה אמור לבכות. כשאתה רואה אדם מחלל שבת, נהנה, ושומר שבת, אין לו פת לחם, אתה אמור לבכות. כשאתה רואה שמעריצים רשעים ומבזים תלמידי חכמים, כמו שאמרה גמרא בסוטה ממתת ב', ירי חטי מסו, חוכמת סופרים תשרח. נכון שאתה אמור לבכות. אם אתה יכול לכבד אדם פושע, עבריין ולא רב או תלמיד חכם בישראל, אז הגעת לסוף. וזה אומרת הגמרא, בדיוק על זה רבי עקיבא היה צוחק, ותלמידי חכמים גדולים היו בוכים.
הם בוכים נורמליים. זה שוחק לא נורמלי, כביכול. לכאורה. ממשיכה הגמרא ואומרת, כל תלמידיו של רבי אליעזר הגדול בוכים. הרב עובדיה לפני פטירתו היו בוכים. נפטר בוכים. רבי עקיבא, מתלמידיו של רבי אליעזר הגדול, שוחק. שוב רואים את אותו אדם שכביכול חס ושלום מתנהג בשיגעון, מתנהג בהפך הוא הנכון, מתנהג לא נורמלי, שוחק שכולם בוכים. הרב שלך הולך להיפטר, אומר לך זה הסוף, אני כבר רואה את ה... אני כבר הולך לעבור בפרוסדור. תבכה, כולם בוכים. רבי עקיבא שוחק. קהל קדוש. רגע לפני שמגיעים לפנץ', אומר רבי אליעזר, אומרים חכמים לרבי עקיבא, עקיבא, לא הבנתי, אמר לו, וכי, כך לשון הגמרא, חיסרתי בתורה כולה, אני חסר בתורה שאתה צוחק עליי. מה, מגיע לי כאילו מבחינתך זה בסדר? מה שאתה רואה זה נורמלי שאתה צוחק כשאני הולך להיפטר, כשאני חולה? אתה רואה ספר תורה בצער, לא תבכה. אם אתה יודע שתלמיד חכם בוכה, אתה חייב לבכות. אם אתה רואה תלמיד חכם בצער, אתה חייב להצטער בשבילו ולעזור לו להוציא אותו מהצער. הלכה בשולחן ערוך. אתה רואה תלמיד חכם בוכה, אתה צוחק. אמר לו רבי אליעזר, חסר בי משהו שאתה ככה מחייך. אמר לו רבי עקיבא, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. והמשיך לצחוק. תימא גדולה, תמוע פה הדבר, אבל ניישב את זה בשיעור מתוק לתשעה באב. רבותיי, מגילתך, שכולנו יושבים, קוראים, לומדים, בוכים בה, מתוכה, היא נכתבה לפי סדר האלף בית. מגילתך, זה בעצם ביום האחרון של שלושת השבועות, ביממה כולה האחרונה שבה אנחנו קינות, בוכים, מיד בשעה 12, כן, מי שעושה פלג, תלוי כל אחד איפה שמתפלל, ולא ניכנס עכשיו למחלוקת במניחים תפילין, אני לא רוצה, כל אחד ובדרכו שלו, לפי הקהילה והרב שלו, וטוב שכך ברוך השם. אבל רבותיי, חצות יום כבר יש הקלות, ברוך השם, ההלכה, כן, כולי אלמה, יודעים, מקלים, כבר אפשר לשבת על כיסאות רגילים וכולי וכולי וכולי, אני לא אכנס לעניין של הלכות, יש פה את הרב, הוא בטוח לימד אתכם. אבל רבותיי, שימו לב לדבר שיש בו תאימה גדולה. מתי נחרב הבית? בי"ז בתמוז או בתשעה באב? לא, חורבן, חורבן הבית? שניהם בתשעה באב, בסדר? מתי התחיל כל הבלגן? י"ז בתמוז. מתי כולנו מתפללים, מתאבלים, קבלים אצלנו את כל ההלכות הקשות? מי"ז, ועל אחד כמה וכמה למי שקצת יותר מקל, אז בוא נגיד שגם למקלים, מ-א' באב, כן, אנחנו כבר עד תשעה באב, ובמיוחד בשבוע שחל בו וכדומה וכדומה וכדומה, אנחנו יותר מקשים את ענייני האבלות וענייני האיסורים והגדרים. עכשיו נחרב הבית. מה אמורים כולם לעשות? הבנתם את השאלה? אני שואל שאלה כזאת, לצורך העניין, אדם חולה בי"ז בתמוז. מה כולם עושים על החולה? מה עושים? תעניות, זיכוי הרבים, נכון? הוא חי. בתשעה באב כביכול לא עלינו, נפטר האדם. מה עכשיו עושים? לא, עכשיו יושבים. פה לכאורה זה יוצא הפוך. פה בי"ז התחלנו להתפלל, והתיישבנו, ולמדנו, ועצרנו, ו... בתשעה באב נחרב הבית, עכשיו אתה אמור לשבת.
עכשיו אתה אמור להתאבל, ופה אתה רואה שמיד תשעה באב, חצות היום, נגמר הכל, יוצא תשעה באב, חוזרים לחיות רגיל. מה, לא תמוע? אדם נפטר, חוזרים לעשות חיים? אדם נפטר, מתחילים לשבת, לא? אתה רואה שכבר בתחילת תשעה באב בערב אתה יושב. שנייה אחרי אתה קם. חצות היום אתה קם. פה זה צומח כרגע, אחרי הצהריים כבר הצמיחה מתקיימת. זה מה שרבי עקיבא אמר. שדה תחרש. אמת לאמיתה האהוב שלי. חזק וברוך. זכריה אמר את זה. אמת, זכריה הנביא. אמת לאמיתה. אמת לאמיתה. בואו תשמעו. אומר... שימחת אותי. אני רק רוצה להגיד לך שהלוואי והיינו חיים בשיטת והבנת רבי עקיבא. אתה יודע למה? כי רבי עקיבא הבין את שיטת וחייו ומהות חייו ואופן חייו של דוד המלך. דוד המלך נפטר לו בן. תראו ספר שמואל ב'. דוד המלך נפטר לו בן. אבל לפני שנפטר לו בן הודיעו לו שהבן חולה. מה עשה דוד המלך? דוד המלך התפלל, תעניות, צומות, סיגופים, תפילות. שאמרו לו דוד, הבן הלך, כל בן אדם נורמלי, מה עושה? יושב שבעה. אומרת הגמרא, איך שהודיעו לדוד המלך שהבן הלך, נכנס למקלחת, התקלח, התרחץ, התיישב לאכול סוף סוף אחרי ימים שלא אכל. הלך למקווה, עשה תפילה, אמר לאשתו, הולכים לעשות מצווה, מזה נולד שלמה המלך. אומרת הגמרא, משהו פה תמוע. הרי רבי עקיבא ודוד המלך עשו מעשה שהוא הפך המציאות. במציאות זה שאני צריך להתפלל על משהו, אני מתפלל, ושמאבד אותו אני מתאבד. או שאני מאבד את עצמי. פה לא. אתה רואה שהמציאות הייתה קשה, התפללו. הלך הילד, קמו וחיו. אומרת הגמרא, כך היא דרכם של היהודים. כך היא דרכו של האדם המאמין. מי הוא האדם המאמין? שיש סיכוי, אני מתפלל. שיש סיכוי, אני עושה מעשה. שיש סיכוי, וזה עוד אפשר להציל, אני עושה להציל. אבל שאי אפשר להציל, אני לא ממית עצמי. אני קם וממשיך לחיות. אדם מאמין צריך לדעת. אם אני עוד לא איבדתי, אני אעשה הכל לא לאבד. אבל אם איבדתי, רק אל תאבד גם את עצמך. רבי עקיבא אומר את הגמרא, הוא לא ראה עכשיו. הוא לא ראה לפני דקה. הוא לא ראה עוד 10 דקות. רבי עקיבא ראה עתיד. הוא ראה מחר. הוא ראה עוד שנים. הוא שהוא ראה את הרשעים, בגמרא הראשונה, סוף מכות, אותם צוחקים, ותלמידי חכמים בוכים, אמר להם, למה אתם בוכים? עתיד לבוא, הרשעים האלה יהיו בוכים נצח, ואנחנו נהיה צוחקים. כשהוא ראה, אומרת הגמרא, את השואל, את המשה בתמאים, יוצא מהקודש קודשים, הוא ראה את כולם בוכים. הוא אמר, לא, אני שמח, למה? אלה שחיללו את הקודש, אלה שחיו בתומה, אלה שתימו אותנו, אלה יעברו גהני גהנום, אלה יסרפו, אלה יסבלו, ואנחנו עוד נחגוג ונהנה ונהיה מן הגאולה, ונהיה בחיי הנצח, חיי עולם הבא, גן עדן פה, הטוב והמטיב, אין דיין האמת. על מה אתם בוכים? הם עכשיו שוחקים, עתידים לבכות. אנחנו עכשיו, למה בוכים? בוא נשחק, עתידים לשחוק, אתם בוכים? תשמחו! אומרת הגמרא, כך גם ברבי אלעזר, רבי אליעזר הגדול. רבי עקיבא, מה אמר? הרב שלי צדיק. אם הרב שלי היה הולך מכאן ככה, בקלות, אני הייתי בוכה. אמרו לו, למה? אמרו, כי כתוב, יש צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. מה, יש חיים בלי חטא? בלי טעות? הרי צריך לשלם על טעות. שאני רואה אותו פה סובל כמה ימים, אני אומר, טוב, כנראה הרב שלי עשה פעם אחת שגה, או קצת טעה, או קצת לא יודע מה. אז הנה הוא משלם, עכשיו הוא הולך מכאן טהור ונקי. אני שוחק, אתם בוכים. הדרך של הראייה שלנו בעולם צריכה להיות אחת, מודיעין אהובים שלי. לראות קדימה,
לראות מה השם אמר וציווה מה עתיד לבוא. לכן שאומרים לי איזה בושה, אני גם צועק על זה איזה בושה. איך מתנהגים לתלמידי חכמים, איך מבזים רבנים. הרי פעם בחיים לא היה דבר כזה, 20-30 שנה אחורה, שהיה מעז החילוני הכי גמור לבזות תלמיד חכם. לא היה דבר כזה. ועכשיו אומרים, נו, ראית איזה דור הגענו, בושה, הרב. איך מבזים את הרב אדלשטיין, איך ביזו אותו, מהצער נפטר. נכון, אנחנו צריכים לבכות על זה. נכון, כמו אותם חכמים. אבל הלוואי ונהיה רבי עקיבא ונשחק. למה? לא נשחק כמבזים. כי אם הגענו למצב שמבזים, זאת אומרת שאנחנו בישורת האחרונה. אם הגענו למצב שהטמאים צוחקים, אנחנו בישורת האחרונה. אם הגענו למצב שתלמידי חכמים סובלים וכואבים, אנחנו בישורת האחרונה. אם הגענו למצב שאנחנו רואים את כל הסימני של הדור האחרון, של עקבתדים שחיים, אנחנו רואים את זה עכשיו, נכון שזה מצער, אבל תלמיד חכם, ירא שמיים, יהודי אמיתי, צריך לחייך. למה? כי אם הגענו לשם, סימן שאנחנו צריכים לקבל משיח. סימן שאחרי החורבן, סימן שאחרי ימי החורבן, הגיע זמן גאולתנו, הגיע זמן הגאולה. ומי שרוצה לראות גאולה, חייב, אומרת הגמרא, לחיות כדרכם של דוד, שנאמר משיח בן דוד, וכדרכו של עקיבא, שדרכו של עקיבא הייתה דרכו של הקדוש ברוך הוא. דרך תורה אמיתית. ראה רק קדימה. כתוב, מי הוא החכם? הרואה את הנולד. רבותיי, לא משנה מה אתה עובר בחיים. תתפלל. תתחזק. תעשה יותר. אבל אם לקחו לך, איבדת, אל תתאבל על זה. אם תתאבל על זה, לא רק שלקחו לך את מה שלקחו לך, גם את עצמך תיקח מעצמך. תזכור את זה. תזכרו את זה. בחיים זה יסוד לעם היהודי. לא יודע מה אתה עובר. עובר עכשיו עם אשתך סרט של החיים. אתה יכול להציל? תציל. אתה רואה שזה נגמר? אל תשב תבכה. תמשיך הלאה. תתקדם. חס ושלום, אבא במצב קריטי, תתפלל, תעשה את כל המעשים, תקרא שמיים, נגזרה גזרה, קברת את אבא, בסדר, אתה חייב בהלכות אבלות, אבל 3 ימים לבכי, קום על עצמך, אתה חייב להחיות את עצמך, למען שלך כוח, לילדים שלך, לאישה שלך, להעלות את אביך לעילוי נשמתו, לעשות מעשים טובים, אם אתה תשקע בדיכאון, אתה לא תוכל לעשות שום דבר טוב למען אבא שלך ולא למען עצמך. רבותיי, התורה נותנת לנו פה להבין דבר אחד ברור. שיש סיכוי, תעשה הכל כדי להשיג. הכל כדי להצליח. אבל שנגמר הסיכוי, שמת הילד, איך אמר דוד המלך? אמרו לו, לא הבנתי. איך נהגת ככה? נפטר הילד, נהגת ככה? לא הפוך דוד? אמר להם, רבותיי, כשהיה חי הילד, נלחמתי עליו. הלך הילד, הוא כבר הלך. מה, אשיבנו? אני אשיב אותו? אם אני עכשיו אעשה הכל, הוא ישוב? הוא לא ישוב. אז למה שגם אני אלך? מיד אומרת הגמרא, הביא את שלמה המלך. כי מי שחי בכזו אמונה, יכול להביא את החכם שבחכמים. כי לחיות ככה זה חוכמה. לחיות ככה זה יהדות. רבותיי, יש סיכוי? תעשה הכל. לך, תלחם, תנסה, תעשה, תתפלל, קברת שתיקים, מה, רבנים, מה שאתה רוצה. יש סיכוי. אבל אין סיכוי. נגמר. תם ונשלם. עכשיו ללכת ליפול עוד יותר? להתאבל, להיגמר, להתאבד? הפסדת. קורה, כולם מפסידים. איבדת, קורה, כולם מאבדים. אז איבדתי והפסדתי. הכאב של איבדת והפסדת הוא כבר גדול, הוא כבר מספיק. עכשיו לשבת ולחשוב עליו ולהתאבל עליו, זה כאב מכופל, זה כאב שיגמור אותך. זה לא חיים יהודיים. חיים של יהודי זה איבדתי, הפסדתי, כאב לי שזה קרה. אבל אני כבר לא יכול להציל, עכשיו אני מקים את עצמי וחוזר להיות חזק וגיבור בחזרה. איך? שם את זה מאחוריי. נגמר. עבר, היה. אם תשקע בזה, אתה תשקע עמוק יותר. לא תוכל להחזיר את מה שאיבדת. וגם את עצמך אתה תאבד. זה הבין דוד המלך. איגרת של רבי עקיבא איגרת, אמת, אמת. לכן כשראינו רבי עקיבא שוחק, למה? למה אומר אם לא עוברי רצונו כך? מה לא עושה רצונו יהיה בעתיד? אם עוברי רצונו מקבלים טוב, מה אנחנו לעתיד לבוא נקבל על עושה רצונו?
הרי הם לא עושים רצון השם, הם רוצים ההפך. ואם טוב להם, מה לנו שעושים רצונו, כמה טוב יהיה. וכשהשועל, השועל יוצא מבית הקודשי קודשים, אומר רבי עקיבא, הרי זו ראיה שהנבואה התממשה, הנבואה הגיעה. ואם הנבואה הגיעה ועתיד לבוא יבוא משיח, מה יש לבכות? יש רק לשחוק. וכשרבי אליעזר שרוי והוא בוכה, אומר, ראיתי את עתידו של רבי שלי, ראיתי את העתיד שלו, הבנתי שהוא לא הולך מכאן לעולם של רע, הוא לא הולך לסבול ולשלם, הוא כבר שילם ביומיים שהוא שוכב כאן, מספיק, הוא הולך ליהנות ולהתענג מזיו השכינה לשבת ליד כיסא הכבוד. ולכן רבותיי, אנחנו פה היום עם כל הכאב הזה וכל הצער הגדול הזה, לשמוע את הצרות האלה זה לא פשוט, לשמוע את הכאב הזה זה לא פשוט, לעבור את זה זה ודאי לי לא פשוט בכלל. אך קהל קדוש, אני מבקש ממכם, מכל אחד שנמצא בשיעור שלי פה היום, לפחות לשם כך אני הגעתי, כולנו עוברים קשיים, כולנו עוברים קושיים לא פשוטים, כולנו עוברים אבדות, כל אחד, באחד איבד ממון, אחד איבד את העסק, אחד איבד את החלו עלינו הורים, סבא וסבתא, כל אחד איבד משהו. רבותיי, זה כואב לאבד, זה לא פשוט, זה לא קל, אני לא מאחל לאף אחד. אבל אני אומר, אם כבר איבדת, זה כבר נאבד ממך. קום. זה נגמר. קום. אתם יודעים, להבדיל, פעם שאלתי מאמן כדורגל, שהיה מאמן פה בביתר, שאלתי אותו, איך הידרדרתם לכזה מקום נמוך? איך? הוא ענה לי תשובה, מה זה יפה? הרב אלחרר אהוב, הוא ענה לי תשובה שתמיד חקוקה לי בזיכרון שלי. אמר לי, מאז ההפסד לקבוצת פלונית אלמונית, זה יידרדר. קיבלנו את ההפסד קשה, והמורל ירד, והפסקנו להאמין שננצח, וככה קיבלנו שבוע אחר שבוע, עד שהגענו כמעט לרדת ליגה. הוא אומר, הטעות הייתה בהפסד ההוא. אם אחרי ההפסד הזה היינו מבינים שהמשחק נגמר, הפסדנו, לא קרה כלום. מתחילים מחר מחדש. הוא אומר, התעסקנו כל השבוע באיך הפסדנו. התעסקנו כל השבוע איך הפסדנו. איך, למה עשינו ככה? ולמה לא עשינו ככה? ולמה לא החלפתי ככה? ולמה הוצאתי אותו ככה? ולמה התעסקנו כל השבוע באיך הפסדנו שבוע שעבר? ככה הפסדנו כל שבוע. בשביל לצאת מההפסד, צריך לשכוח מההפסד ולהסתכל קדימה על ניצחון. אחרת אתה תמשיך להפסיד. ככה זה בחיים. בחיים אני מסתכל אחורה, אני נגמר. אם מסתכל קדימה, יש עוד סיכוי שיקרו דברים טובים. כי להחזיר את מה שאיבדת, לא תחזיר. להשיב את מה שנקבר באדמה, לא תשיב. לפחות נפשך תשיב עליך ומעליך תחיה. תשיב על עצמך את הנפש שלך, איך? מסתכל קדימה. אומר את התורה, אמר להם, אל תביטו אחוריכם. למי? לוט ומשפחתו. אל תביטו אחורה. אם תביטו אחורה, תשרפו. כולם הביטו קדימה. אחת רצתה להסתכל אחורה. זו הייתה אשת לוט. הפכה לנציב מלח. אומרת הגמרא, למה נציב מלח? רק מסיבה אחת. כי מי שמסתכל אחורה, כל החיים יהיה כמו מלח. כל החיים יבכה. תפסיק להסתכל אחורה. אל תסתכל אחורה. נפרדתם? נגמר? הלאה. עשתה לך, בגדה בך, זרקה אותך, שפילה אותך, הלאה. שב עכשיו כולם תחשוב, למה עשתה לי את זה? איך עשתה לי את זה? באמא לא מגיע לי שעשתה לי את זה. איפה הצדק? לא מתאים באמא. איך את לא? תגיד לי, אתה זאתה. תראה מה עשית. לא רק שהיא עזבה אותך, לא רק שהיא לא תחזור אליך, לא רק שהיא עשתה טובה שהלכה ממך, השתבח שמולד, אתה צריך פסיכולוגים, פסיכיאטרים, יא פסיכופת, אתה צריך כדורים, עוד מעט זה יהיה אולי סמים, מה אתה משוגע? נגמר! תלמד! לשיעור הזה ללמוד אמונה! אמונה בזמן הגאולה! שאתה רואה רשעים צוחקים,
זה לא דרך הטבע, זה לא דרך השם, זה לא דרכה של תורה, זה הפך מהצדק. ואם יש הפך מהצדק, סימן שזה ימות משיח. אם חכמים סובלים, אם אנשים שרוצים לחתן ילד, בני תורה קשה להם, אבל הרשעים יש 5 מיליארד או 5 מיליון, אם אתה רואה בן תורה מקיס דם על ישראל, ובשביל חתן ילד יש לו קושיים, עובר קושיים, קשה לו, בקושי יש לו, על כל דבר הוא, את זה לא, את זה אני לא יכול, הוא, אם את בן תורה, אבל בן עוולה? אדם ישראלי לא יהודי בגדר מחבל בעם היהודי, מחבל, עושה אירועים ב2-3 מיליון, לא רואה במטר, מביא 20 זמרים, בזמן שהוא לא יכול להביא די-ג'יי. אם הגענו לדור כזה, אז נכון, הרצון הוא רבנו לבכות. אומר רבי עקיבא, לא, אל תבכה, תשחק. אם הגענו לדור הזה, סימן שזה דור אחרון. סימן שפה תהיה גאולה. קהל קדוש, לכן אדם ישים לב. כשאנחנו מתפעלים בתפילה, אנחנו מה אומרים? בונה ירושלים. מה צריך להגיד בתכלס? יבנה ירושלים. למה לא אומרים יבנה? למה אני לא אומר יבנה ירושלים? מה, אני עכשיו בונה? לא, לא, אני בונה? יפה מאוד. על ידי האמונה, על ידי התורה ועל ידי המצוות, על ידי המעשים הטובים, אני בונה ירושלים. כל מי שעוסק בתורה, בגמילות חסדים, במעשים טובים, כל מי שעוסק במצוות, מברך עם כוונה, וזו הברכה, לא תבנה, לא יבנה, לא יבנה, אלא בונה, כי אתה שעוסק בתורה של עם כל הדמעות, עם כל הצער, אתה חי באמונה, אתה בונה ירושלים. שאין ירושלים ניתנה אלא בשביל מי שמאמין במי שבונה אותה. ירושלים זה קודש. למה היא קודש? מה זה קודש? אתה אומר קודש, מה זה קודש? ירושלים היא בנייה. ירושלים זה בנייה. ולא בנייה של שטויות. בנייה של מצוות. בנייה של תורות. בנייה של אמונות. במיוחד אמונה אחת. להיות בונה. בונה מה? בונה ירושלים. לכן, קהל קדוש, אני מבקש מכולכם, אחרי השיעור הזה, לא הרבה, בקשה אחת לי אליכם. עד שלא נשרף, תתאבלו. עד שלא נגמר, תשבו. אבל תזכרו, נשרף, נגמר, נחרב, קומו. מיד. ותמשיכו להיות מאלה שבונים מחדש. כי אם נמשיך לשבת ולהגיד נגמר, זהו, ניכנס לייאוש, מייאוש לא בונים. מייאוש, גם ממה שנשאר לך, גם ממה שנשאר, מאבדים. גם את עצמך. גם מהמעט שנשאר לך. לכן, יהודים יקרים, כדי ליישב את כל הגמרות האלה ביחד, לנקודה אחת עיקרית בשיעור המתוק הזה פה במודיעין, היה חשוב להעביר נקודה אחת. לא משנה מה אתם עוברים. לא משנה כמה, עם מה אתם מתמודדים וכמה קשה לכם בחיים. לא משנה מה עבד לכם, מה עבד לי, מה נאבד לי. אם אי אפשר להחזיר, אם זה כבר נאבד, הלך, תם ונשלם, זה לא הזמן לבכות. זה הזמן לשחוק. לקום וללכת. ואת זה לומדים מדוד המלך, עליו השלום. מי שזכות קדושתו ותורתו ואמונתו מביאה לנו משיח. שהוא משיח. רבי עקיבא, שזה קודש הקודשים, מלמד אותנו דבר אחד בחיים. מתי בוכים ומתי צוחקים. אתה רוצה לבכות? תבכה כדי להציל. אבל אם איבדת, זה לא הזמן לבכות. זה הזמן לשחוק, לקום ולהמשיך הלאה בדרך. את זה לפחות ככה השתבח שמו לעד, ממה שניסיתי להעביר לפה ככה היום. קהל קדוש, לסיום,
אומר בעל התוספות, ציון שדה תיחרש. למה? למה ציון שדה תיחרש? למה צריך לחרוש את ציון שדה? מי זה ציון שדה? ירושלים. ירושלים, ישראל הקדושה. כתוב ציון שדה תיחרש. אמת לאמיתה, מה אנחנו רואים היום במדינה? מחריבים אותה, חורשים אותה, שורפים כבישים, עומדים סוגרים צמתים, הורסים פה אחד את השני, חורשים פה, גומרים פה אחד את השני. אומר הקדוש ברוך הוא, כל מה שאתה רואה פה שחורשים פה, שהורסים פה, שנלחמים פה, שמבארים פה, כל מה שאתה רואה פה שממוטטים פה, זה רק בשביל דבר אחד, שאתה רואה חרישה, שאתה רואה שיש שדה שחרשו אותו, זה רק מסיבה אחת. להעיף את הרע, להעיף את הפסולת, להעיף את מה שאין בו צורך ולא צומח, כי אחרי חרישה יש צמיחה מחודשת. ופה, בעזרת השם, אנחנו נצמח מחדש. אחרי החרישה הזו, אחרי ימים קשים כאלה, אני אומר, וואי, וואי, מי שלא מערר תשובה. אוי, אוי, מי שלא עושה תשובה. אוי, מי שאחרי הימים האלה שרואה כבר את כל סימני הגאולה, ולא מרגיש, לא מרגיש שהמשיח כאן, זה, אתה יודע, זה משול, זה משול כמו לחס ושלום אדם מת, יהודי מת, אדם מת. כך כל יהודי, כך כל אדם, תחוף לו מסמר ברגל, הוא מרגיש או לא? הוא צועק או לא? ואם הוא לא צועק, או שאין לו רגל, או שהיא משותקת, או שהוא מת. יהודי שלא מרגיש שזה מסמר אחרון. יהודי שלא מרגיש שהכאב הזה זה הכאבים האחרונים, אבל לא כואב לו. לצערי כבר נפשו ויהדותו כבר מתה. מי שלא מרגיש את מה שקורה, מי שלא רץ לעשות תשובה, מי שלא רץ לקיים את התורה, מצוות, מעשים טובים, מי שלא רץ לשיעורי תורה, לדרוש אמונה, אמונה דרשתי, מי שלא רץ לזה, מאבד את המהות של הימים האלה, של החודשים האלה, של השנים האלה, של זמן הגאולה הזה, של כל מה שקורה כאן, אנחנו בתקופה הכי קשה. אבל וואלה, אחרי השיעור הזה, כל מי שאוהב יהדות, תורה, כל מי שאוהב את המוסר, מי שמוכן למות למען הספר הזה ולחיות למענו, עם כל התקופה הקשה, זו תקופה שצריך לשמוח. כי זו תקופה של צמיחה מחודשת. זו תקופה שהקדוש ברוך הוא רוצה ויקיים, מתקיים כבר. הכל מתקיים בחיים שלי. ואני בן 40 פלוס. בחיים שלי, בתור ילד בן 12, 15, אפילו 20, לא ראיתי צעיר נותן סתירות למבוגר. בחיים שלי, השם עדי. לא ראיתי במציאות, לא ראיתי בסרטונים, לא ראיתי בשום מקום צעיר סותר למבוגר. לא היה דבר כזה, תלמיד מרביץ למורה. אפילו חילוני, גמור. אבל היום, בתי ספר מלאים, כבישים מלאים. בכל מקום, בקניות, בתור, בכביש, ברמזור, באמצע צומת. צעיר יכול לצאת ולהרוג מבוגר, לקפקף מבוגר, לשבור לו עצמות, לשבור לו את החלון שלה, את המראה, את החלון הקדמי. לתת לו מכות רצח, לגמור אותו. למה? מי האמין שזה יהיה? איפה כתוב שזה יקרה? בשום ספר, רק בספר אחד, בתורה הקדושה. חוצפה יסגה. זה הדור שלנו, חוצפה שאין כדוגמתה. אין כבוד למבוגר. אין והדרת פני זקן, מפני שיבה תקום. מה זה משנה מה הגיל שלו? הוא עשה טעות, אני אפרק אותו. אין רחמים, אין חמלה, אין לב, כי אין יהדות. כי חוכמת סופרים תשרח. אתה שומר שבת, אתה מוקצה. יש לך כיפה? אתה מיושן. אתה עדיין הולכת עם כיסוי ראש, אתה ליבנית. קהל קדוש, הלוואי שאחרי השיעור הזה נהיה כדרכו של רבי עקיבא, ונבין שהם מסתכלים בחיים רק קדימה. לכן ייתנו עיניים לאדם, לא אחורה, לא בצדדים, אלא קדימה. כדי שנביט בחיינו רק קדימה.
אפילו לסובב את הראש, אי אפשר לסובב יותר מ-180 מעלות. כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתסתכל אחורה. רק קדימה. קל קדוש, שנתחזק בדבר הזה מאוד. לכל האבלים, לכל המתאבלים, לכל אלה שאיבדו פה את יקיריהם בחיים. אני מבין אתכם, אני ליבי אתכם. זה לא פשוט. לא פשוט לאבד מישהו שאהבת אותו וקרוב אליך. לא פשוט בכלל. אבל יותר לא פשוט מזה, זה לאבד גם את עצמך מכאן. אחרי השיעור הזה תקימו את עצמכם. תחיו את עצמכם, ומכאן נחיה באמונה שלמה, ונשחק במקום לפקוט. כי לעתיד לבוא, מי שמקיים תורה ומצוות, מי שהולך בדרך השם, ודאי לי שישחק. קהל קדוש, משפחת פירון, מי הם המשפחה פה? תח. אתה המזמין. קודם כל, תודה רבה לך על הזמנת השיעור. אני מקווה שהנושא שבחרתי היה נכון, ראוי ובמקום, גם מבחינת הזמן, גם מבחינת המקום. אני מודה לכם על הזמנת השיעור. אני מודה לכם שהבאתם את כל הקהל הקדוש והמקודש הזה. אני מודה לכם באמת מקרב ליבי, בשמי ובשם עם ישראל, שצופה בשיעור היקר הזה, בתקופת החורבן, בתקופת תשעה באב, ימים האלה הקשים, בתקופה ימים קשים לא רק של אז, גם של היום, בתקופה שיש שנאה כזאת, שזה, לפעמים אתה בטוח שזה איזשהו חלום, אבל זו מציאות עגומה. בתקופה כזו, אני רוצה באמת להגיד לכם תודה רבה. הקדוש ברוך הוא יברך את הילד שבעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו בשורות טובות, ישועות ונחמות, שבעזרת השם לא יחסר לו שום דבר. בעזרת השם שיראה רק טוב, אמן ואמן. מתוקו. קהל קדוש, קווה שהתחזקנו. התחלנו קצת חולים, אבל סיימנו פה, השתבח שמו לעד בריאים. התורה מחיה. איך היה השיעור? כן? השתבח שמו לעד. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה לכם. קהל קדוש, רגע לפני שאני אצא, שלושה דברים. האחד, אני רוצה להודות לכולכם, נשים למעלה וגברים למטה פה שבאתם, שמעתם אותי, חיבדתם גם את המעמד של משפחת פירון, את הסיטואציה הלא פשוטה, וגם ככה אותי שבאתם לשמוע אותי, זה משמח אותי מאוד. זה דבר ראשון, תודה רבה מקרב לבי. אני רוצה להודות לרב אברהם, הבן של אמרה דאטרה. אני רוצה להגיד תודה רבה רבה רבה, שבפעם השנייה אני כאן, ומקבל אותי בסבר פנים יפות, בכבוד, באמת, בכזו אהדה, ושאני לא חושב שאני אפילו ראוי לה, ומשמח ככה את הלב שיש את הפרגון הזה בדור שכמעט אף אחד לא מפרגן לאף אחד. היום כדי לגדול דורכים אחד על השני. אף אחד לא מפרגן לאף אחד, חושבים שהם פרגונים ימותו. לא מבינים שזה לא נכון. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שאל נעליך מעל רגליך. למה? למה לא הוריד נעליים? משה, רוצה להיות גדול? לא ביקשת, נכון? אני רוצה שתהיה גדול, אבל לא בתנאי שתדרך על אחרים. כי כשאתה הולך עם נעליים, אתה לא מרגיש על מה אתה דורך. כשאתה מוריד נעליים, אתה מרגיש כל מה שיש לך בדרך. תוריד נעליים, כי גם כשאתה עולה, שלא תדרך על אחרים. זה צריך לדעת בחיים. אז ברוך השם, דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לכל סיבה, לכל נושא, לכל הקדשה, לכל מאורה כזה או אחר, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033, אני אחזור על מספר להזמנת שיעורים 052-977-1033, פתחנו את היומן לחודש אלול, לעוד תאריכים, אז מי שרוצה לחודש אלול, במספר שאמרתי. קהל קדוש, דבר אחרון, מי שרוצה לדעת מתי נהיה באזור שלכם שוב, מודיעין וכל האזור מסביב עד 10 קילומטר רדיוס, יש לנו תוכנה מיוחדת שמי שנרשם אליה מקבל עדכונים. המספר לעדכונים להירשם הוא 050-63-222-63, ויכול להירשם לעדכונים, לשלוח, צרפו אותי, שם ועיר יצרפו אתכם כל פעם שיש שיעור במודיעין או בסביבה, יום לפני או באותו יום תקבלו עדכון שיש שיעור למצטרפים, רק לרשום בהודעה, צרפו אותי, שם ועיר. מודיעין, קהל קדוש, משפחת פירון, בשורות טובות, ישועות ונחמות. השיעור הזה כולו היה מוקדש לעילוי נשמת האח יחיאל בן דינה. שבעזרת השם נזכה כולנו לשמוח בשמחת היתומים והאלמנה,
שנזכה כולנו להיות בשמחתכם בעזרת השם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקום, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועל מה דיברך יעוטף וימליך מוכתב, ואצמח וכנה ויקרא משכה, וחי יכול נובם יכול ומחייד יכול בית ישראל בהרגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יש לי הרבה ומורך, ואתם ולאמן, לילד בחר ומשתבח ומתפח, ומתרומה ומנסה ויתדר ויתעלה, שמי את הקודשה בריחו. נעלה מנקור ויחתה שירתה שבחתה, ונחמתה דאמרן דאמר ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידי און ועל כל תלמידי תלמידי און דאסקין ואורתה קדישתה די באטרף ודן ודי בכל אתר ואתר יהיה לנו אורון חינה וחסדה ורחמה מן קדם מערי שמיה והרעה ואמרו אמן. יהיה שלמה רבה מן שמיה חיים וסבא וישועה ונחמה וצדבה ורפואה וגאולה ורפיחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום אלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. אני חייב לנסוע לעוד שוב. קהל קדוש, שלא יקרו עוד מקרים כאלה של ילד קורא קדיש על אבא. שנכבד אחד את השני, ונאהב אחד את השני, ונעשה כבוד אחד לשני, ונגדל לפחות אנחנו פה, במקום הזה, ליושבים פה, אני מתחנן אליכם, לפחות אנחנו אלה שמשתדלים להיות בני תורה, אלה שבאים למקומות של תורה, אני מבקש ממכם, לא מאלה שבחוץ, תעשו כבוד אחד לשני, תוותרו אחד לשני, שיהיה לכם חמלה אחד על השני, כי כל השנאת חינם מובילה לזה שבסוף ילד קורא קדיש על אבא שלו, נקרע הלב. תרחמו אחד על השני. זה מה אני מבקש ממכם.